אני לא מבין למה צריך לצלם סרטון שמספר מה אנחנו עושים, כתבנו הכל באתר. כן, אבל מי קורא היום? אז למה כתבנו? את כמו המוכר בפלאפל ששם לך חריף בלי שביקשת, הוא אומר לך שטויות, אתה לא תרגיש, שמתי קצת. אם אני לא ארגיש, אז למה שמת? וואו, כמה דרמה! זה סתם. שלום, אנחנו היסטריקה ורן, יועצים מעשיים לעסקים, המשלבים בין שיווק ומכירות, רכש ולוגיסטיקה. לבין מחלקת קריאיטיב המתמחה ביצירת תוכן לעסקים. אנחנו חיים את השטח ומביאים את השורה התחתונה, תוצאה ורווחיות, התכלס. בתכלס כדאי שתסביר. תכלס זה לא עוד ייעוץ תיאורטי, זה לא רק דיבורים, רעיונות ומצגות יפות. תכלס זה ללמוד את העסק לעומק, להיכנס לנעליים שלך, לשנות, להזיז את מה שצריך, ולהביא את התוצאה שבסוף נמדדת במה שנשאר לך בכיס, הרווחיות. ובקריאיטיב תכלס זה לקחת רעיון, לחבר אותו לאסטרטגיה ולהפוך אותו לסיפור המייצר הזדהות לעסק שלך. מבדל אותו מאחרים ומביא תוצאות בפועל. ולא תוכן גנרי כדי להגיד צילמנו. רוצים לדעת ולראות עוד? תשוטטו באתר שלנו.